קורה לכם שאתם גוללים בטלפון, ואז קופצת לכם פרסומת כזאת שמוכרת לכם חיים מושלמים עם הכלבים? הרבה אנשים מדמיינים ורוצים חיים יותר טובים עם הכלבים שלהם, אבל לא כולם מבינים שהבעיה הכי גדולה אצל בעלי כלבים היא הפער בין המציאות לדמיון. מצד אחד, אתם חולמים על חיים מושלמים, כאלה שפשוט מסתובבים עם הכלב בלי רצועה. ומצד שני, אתם מגיעים הביתה, גמורים, עייפים, סחוטים מהעבודה, יש לכם מלא דאגות על הראש. והדבר האחרון שבא לכם עכשיו זה לצאת לטיול עם הכלב. את רוצה לצאת לטיול? בואי נצא לטיול. אתם יוצאים לטיול עם הכלב, שהוא מושך אתכם ברצועה, תסכים בדרך כלל בטלפון, הוא עושה את הצרכים שלו, ואתם חוזרים הביתה עם כלב לא פרוק, מלא באנרגיה, שאחר כך פורק את האנרגיה הזאת על כל מיני דברים אחרים, וככה נוצרות בעיות התנהגות. איפה החלום שלכם ואיפה המציאות? אז אני רוצה לגלות לכם סוד. יש דרך להפוך את החלום למציאות. זוכרים שהייתם ילדים, או אם תסתכלו על הילדים שלכם, תראו בעיקר את ההנאה, את הכיף, את התשוקה, השמחה. נכון, יש פחדים, יש קצת חששות, אבל הכל נעלם כשיש כיף והנאה. כן, כן, מה ששמעתם. הסוד הוא להכניס הנאה בזמן המשותף שלכם ביחד. שם התקשורת העמוקה והאמיתית קורית, ללא מילים. כשנהנים ביחד ונהנים מהדרך, אז הקסם קורה. אני יודעת מה עובר לכם בראש. למי יש זמן לזה? זה כל העניין. בואו נחזור להיות ילדים. בואו נחזור ליהנות עם עצמנו ועם הכלבים שלנו. חניה. קדימה, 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 קדימה. טוב, גוף. עצרי. טוב, פה. ייי! אני רותם דגני ברקי, נשואה, אמא לשניים. כבר מעל עשור שאני עוסקת בתחום הטיפול והאילוף. למדתי, חקרתי, התנסיתי במספר רב של שיטות וגישות שונות, והיום אני יוצאת לעולם עם בשורה משלי. ליהנות מהדרך, ליהנות עם הכלבים שלנו. כי מה החיים האלה שווים בלי שנהנה מהם? פשוט ליהנות. וואו! ייי! טובה! אם אתם אנשים שרוצים להיות החברים הכי טובים של הכלבים שלכם, ללמוד ולהתפתח דרך הנאה משותפת, ופשוט ליהנות מהדרך, אז המקום שלכם איתנו בקהילה המדהימה שלי, פשוט תבואו, אנחנו מחכים לכם.